היי, הדרך הפשוטה, הנכונה והבריאה ביותר שאני מכיר לסגל אורח חיים בריא ולשחרר משקל זה באמצעות שינוי והטמעה של הרגלי בריאות ואורח חיים בריא. והדרך הנכונה ביותר לעשות את זה זה באמצעות שינוי הדרגתי, תוך כדי הקפדה על שני עקרונות בסיס. העיקרון הראשון, שימוש בחוק המאמץ המינימלי. אם אנחנו חווים לאורך התוכנית קושי, ויתור, הגבלות שאנחנו לא יכולים לעמוד בהן, למעשה אנחנו מתייאשים, חווים שחיקה ובסופו של דבר לא מצליחים לעמוד בכללי התוכנית, גם בתוכנית עצמה, ואולי גם אם אנחנו כן מצליחים בתוכנית עצמה, לאחר שהיא מסתיימת, מאוד מאוד קשה לנו לשמור על הדרך לאורך זמן. הדבר השני, העיקרון השני, זה שימוש נכון בחוק המיקוד. חוק המיקוד אומר שמה שאנחנו מתמקדים בו גדל בתודעה שלנו. הבעיה של רוב הדיאטות שנכשלות זה שהן מתמקדות במה אסור לנו לאכול, מה אסור לנו לעשות. הן מתמקדות בקושי, בוויתור, בסבל, בקורבנות, וזה מה שמגדל בתודעה שלנו. שימוש נכון בחוק המיקוד עושה בדיוק את ההפך. הוא גורם לנו להתמקד במה אפשרי עבורנו, במה אנחנו יכולים לאכול, במה אנחנו יכולים לעשות, בשיפור שאנחנו מרגישים, באנרגיות שלנו, בחיים שלנו, וכשאנחנו מתמקדים בזה, זה בדיוק מה שגדל בתודעה שלנו. לי קוראים פז מרקשטיין, אני מאמן בכיר ומדריך מוסמך של לשכת המאמנים, ובשנים האחרונות ליוויתי אלפי אנשים לשינוי אורח חיים ושחרור משקל. ואני מזמין אותך או אותך לתוכנית שלי לשינוי הרגלים רזה לחיים, שבה ב8 שבועות אנחנו נסגל ונטמיע 14 הרגלים לאורח חיים בריא בצורה הדרגתית, תוך כדי שימוש בשני העקרונות שדיברתי עליהם בסרטון הזה. התוכנית כוללת סרטון יומי בימים א' עד ה', קבוצת וואטסאפ אינטימית וקטנה שבה אנחנו נותנים השראה ונותנים מענה כמובן לשאלות, לבעיות, לקשיים, אפשרות לשתף, ומענה אישי בוואטסאפ האישי שלי על כל בעיה, על כל קושי, על כל צורך בהתאמה של התוכנית אליך ואלייך באופן אישי. התוכנית מלווה ומפוקחת על ידי דיאטן קליני בעל תואר שני, ואני מזמין אתכם להשאיר פה את הפרטים למטה ולקבל במייל חוזר את כל הפרטים על התוכנית לשינוי הרגלים של רזה לחיים. נתראה בתוכנית, יאללה ביי.